יוצאת עכשיו מהוועדה, ועדה לביקורת המדינה, שסוף סוף מתכנסת, שאני חייבת להגיד שזאת הזדמנות, בעצם סוף סוף בא לידי ביטוי מה שאנחנו מרגישים כבר כל כך הרבה שנים כפעילים בנושא של השבת הבנים בעמותה לאבי בנייך. אנחנו פשוט מבינים ורואים בשטח שאין ידע, אין אסטרטגיה, אין כוח שחושב, שיושב ומכנס את הכל, מה שאותה, את הדברים האלה בעצם אומר מבקר המדינה. ואני מרגישה שבוועדה הזאת בעצם ניסינו להביא את הקול הזה, את הקול שזועק, כי זה באמת משהו שהוא לא הגיוני, שהדבר הזה עוד לא מתקיים. עכשיו תמיד אומרים לי, מה היה, עזבי, יש דברים שאסור לדבר עליהם, יש דברים שהשתיקה יפה להם. מי כמוני יודעת שיש דברים שלא מדברים עליהם, ויש דברים שהשתיקה יפה להם, ושצהל יודע להגיע לאן שהוא רוצה וצריך להגיע. אני יודעת, יש לי את הכבוד לצהל, את האהבה לצהל, וגם לכל מערכת הביטחון. אני רק חושבת שבמציאות הנוכחית, משהו שאנחנו קצת מתקשים איתו, זה הנושא הזה של, רגע, מדובר פה על חללים ולא על אנשים חיים. כלומר, את אומרת שאם גולדין, הדר גולדין היה חי, זה היה אחרת? ממשלי? א', ברור, תמיד על אדם חי מדברים קצת אחרת, אבל מדובר פה על חיילי צהל. חיילי צהל זה ערך, זה ערך קדוש, ומהכוח הזה גם אני נמצאת כאן כמשפחה שכולה, שהערך הקדוש הזה בסוף, בסוף, בסופו של דבר, 8.5 שנים, פוגם בערכים הבסיסיים של המוסר שלנו כעם. יגידו לך, אבל איך נגמר סיפור של שליט, עם כמה מחבלים שמדינת ישראל שחררה? נכון, ואני לא בעד העסקה הזו, ואני לא בעד עסקאות בכלל. אני כן חושבת שדרכים אחרות שאנחנו לא באמת מעיזים למצות אותם. עכשיו, אני אהיה עם מספיק ענווה כדי להודות שיש דברים שאני לא יודעת, ועם זאת, העם חייב לדעת שנעשים דברים ושלא רק מספרים לנו שיש דברים שאסור לדבר עליהם. נכון שיש דברים שאסור לדבר עליהם, אבל יש דברים שמותר לדבר עליהם. להיות יצירתי, להיות, לפתוח את הראש לכיוון החמרים. לא יכול להיות שאני יושב בוועדת חוץ וביטחון לפני 2.5-3 שנים, ואומרים לי, יש או מבצע צבאי או עסקת שבויים ונעדרים. יש עוד אופציות, ויש הרבה אופציות. ואם אני יודעת עליהם, אז מדינת ישראל יודעת עליהם על אחת כמה וכמה. ואת זה אני כאזרחית רוצה לראות. קצת על התחושות שלך בחודש האחרון, הגל של המחאות, הנושא, האחדות, הקרע בעם, אנשים שאומרים לא להתגייס, לא ללכת לשרת במילואים. זה אחד הדברים היותר עצובים שקשה לי לשמוע. בעל שלי נהרג בשביל ביטחונה של הארץ הזאת, לא לשרת במילואים. אתה יודע, בתקופת ההתנתקות, הגירוש, היה הרבה התייחסויות לזה שרגע, איך עמנואל נגיד ממשיך לשרת. ועמנואל אמר, דוד שלי דיבר איתו, ובאמת עמנואל אמר, אני לא בצבא בשביל ראש ממשלה כזה או אחר, אני בצבא בשביל עם ישראל וארץ ישראל. יש לנו ארץ אחת ועם אחד, וזה מקומנו. ואני נמצאת במיזם מדהים שנקרא אנשים אחים אנחנו, שהוא מיזם שצומח מלמטה, לא פוליטיקה, לא רפורמה, לא שום דבר. רק אנשים אחים אנחנו, וזה גם הערך שקשור בוועדה הזו. אנשים אחים אנחנו, לא משנה איפה אנחנו נמצאים, מי תפס אותנו, מי לא תפס אותנו, בטח בתוך הארץ וגם מחוץ לה, ובטח ובטח חיילי צהל ואזרחי מדינת ישראל. אז יגידו לך כסיסמה, זה נחמד, אנשים אחים אנחנו, אבל בפועל שאת רואה את המציאות הזאת, גם פה בתוך המשכן, גם ברחובות, זה לא משהו שאנחנו, זה מדרון חלקלק שמדינת ישראל הולכת אליו? אנחנו נמצאים במדרון חלקלק בעיניי, וזה מאוד מסוכן ואני מאוד מודאגת. ובגלל זה אני מרגישה חובה לפעול, ובגלל זה בכל מיזם שקשור בחיבור והקשבה אני אהיה שם. אני כן חושבת שצריך מנהיגות אמיצה, מאוד, שכל המנהיגים שלנו, שפה במשכן הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו, פשוט ישבו, יקשיבו אחד לשני, בלי לדבר, שנייה רגע להקשיב. לא ישר להתפרץ ולומר, רק להקשיב, אני בטוחה שהרוחות ירדו ודברים אפשר יהיה לעשות אותם קצת אחרת. בואו נקשיב, נפסיק לדבר, נתחיל להקשיב, אני מעריכה שזה מה שבסוף יוביל למציאות, גם כן של סגירת הסוגיה המאוד עצובה וכואבת הזאת של נושא של שחרור הבנים שלנו.